העולם מלא קסם. החורף נהיה אביב, דברים קטנים נהיים גדולים, דבר אחד תמיד הופך להיות דבר אחר. יוצאי וולט דיסני מציגים שבוע קולנועי חדש ומלהיב. כבר הגענו לשם. אתה רוצה שנסתובב ונחזור הביתה? אין לנו מושג איפה הם. מישהו דיבר? תתחיל לסגת לאט לאט. או לא, מה נשמע דוב? אני לא דוב. איך שאתה רוצה, אז אתה בבר גדול. ברצינות. אני בן אדם. הפכו אותי להיות דוב בכוח קצת. אתה מטורף. בבריאות. מישהו מכם יודע איפה האור נושק לאדמה? לא. לא. אני מכיר את המקום הזה. באמת? כן, בוא אחריי. השם שלי קודה. תגיד יחד איתי. קודה. Everybody, I'm on my way. אני לא רוצה להשביט, אבל כשאני נלחם, אני כמו כדור פרווה משוגע. באמת. אל תתאמץ להיות חמוד כל הזמן. טוב ילד? האמת היא שהפרידו אותי מאמא שלי. לראות מי בא לעיניו של אחר. המפלצות האלה נורא מפחידות, בייחוד אלה עם המקלות. להרגיש את ליבו של האחר. עוד אל תפחד. ולגלות את משמעות החברות והאחווה. תמיד רציתי שיהיה לי יער. קודה! שני, גיבר! עם שירים מאת פיל קולין, זוכה פרס האקדמיה. יוצאי וולט דיסני משיגים את אחי הדוב. יפה, אם אתם מתכוננים לראות רק סרט אחד השנה... רגע, אם הם חושבים לראות רק סרט אחד השנה, זה כבר מאוחר בשביל הקהל הזה. מה? כי סרט אחד מתחיל בעוד שתי דקות. לא, זה לא מאוחר. היי, אתם שמתכוננים לראות רק סרט אחד השנה, צאו החוצה מיד. כן, כן, צאו. זהו, אני רואה שכמה מהם יוצאים. טוב מאוד. אולי הם רק הולכים לשירותים? בקרוב, בבתי הקולנוע.